בנושא חלך עצבים. ה-20 במרץ 1995, טוקיו. קבוצת פעילים מכת הקרויה האמת הצרופה, המאמינים בעליונותם על פני שאר בני האדם, מפזרים את גז עצבים מסוג סומן ברחבי הרכבת התחתית בטוקיו. הנזק נוצר תוך דקות בודדות. 5,000 פצועים, מתוכם 1,000 הזקוקים לאשפוז ו-12 הרוגים. זהו כוחו של חלך העצבים. חשוב שתבינו עד כמה שיעור זה חשוב, משום שמדובר באיום ממשי על מדינת ישראל, אזרחיה וחייליה. עוד משנת 1967, במלחמת ששת הימים, היה בידי המצרים נשק כימי מסוג חלך עצבים, אך לא נעשה בו שימוש בזמנו. האיום המשיך להיות רלוונטי גם בתקופת מלחמת המפרץ בשנות ה-90, והוא ממשיך להיות רלוונטי גם בימינו. לא פעם כשאנו קוראים את החדשות, אנו שומעים על נשק כימי נוסף שאויבינו החלו להחזיק. האיום קיים וממשי, ולכן עליכם להבין היטב כיצד להציל חיים במצב כזה. קודם כל, נבין את מנגנון הפגיעה הנגרם כתוצאה מחלך עצבים. על מנת להבין זאת, קודם נלמד מספר הגדרות. ההגדרה הראשונה אותה נלמד היא זרחנים אורגניים. זרחנים אורגניים הם מעכבים בלתי הפיכים של האנזים אצטיל חולין אסטרז. אל תיבהלו, מיד נסביר מה זה אומר. מה שחשוב להבין זה שמדובר בחומרים המשפיעים על מערכת העצבים, ולכן הם משתייכים לקבוצת חלך עצבים. עכשיו, כדי להבין את השפעת חלך העצבים, נבין קודם כל את צורת מעבר השדר העצבי, כלומר העצבוב, כמו שהוא קורה באופן תקין בגוף שלנו. מעבר שדר מתבצע כך. אצטיל חולין, היוצא מקצה של תא עצב אחד, נקלט על הרצפטורים של תא העצב הבא אחריו. בין תא עצב אחד למשנהו, או לתא מטרה, ישנו רווח שנקרא סינפסה. כלומר, סינפסה היא המרווח בין תא עצב לתא עצב, או בין תא עצב לבלוטת הפרשה או שריר. על מנת לאפשר עצבוב במינון מתאים, קיים בסינפסה אנזים בשם אצטיל חולין אסטרז, שתפקידו לווסת ולפרק את האצטיל חולין מהרצפטורים, על מנת למנוע מצב של עצבוב יתר. פעולה זאת של האצטיל חולין אסטרז היא זאת שמאפשרת מעבר תקין של שדר ותפקוד תקין של התא. במצב של חשיפה לחלך עצבים, החלך נקשר לאצטיל חולין אסטרז ולא מאפשר לו לפרק את האצטיל חולין מהרצפטורים. כעת, השדר העצבי לא יכול להיפסק ולכן נראה את סימני ההרעלה. ישנם 7 סימני ההרעלה מתרחשים בשל פגיעה במערכת העצבים. קודם כל, קיבוץ אישונים או בשם המקצועי, מיוזיס, דבר שיגרום גם לטשטוש ראייה. ריבוי הפרשות, למשל ריור, דמה, נזלת וזיעה, בחילות והקאות, התכווצויות בשרירים, קשיי נשימה, פרקוסים וירידה במצב ההכרה עד מצב של אובדן הכרה מלא. ניתן לזכור את הסימנים לחשיפה בעזרת הביטוי האדם הנוזל והמפרקס. ללא טיפול נכון, חלך עצבים יגרום למוות. הסיבה למוות היא בעיה נשימתית, אשר נגרמת עקב דיכוי מרכז הנשימה במוח, אספירציות, קיבוץ סימפונות ושיתוק שרירי הנשימה. למעשה, הפצוע יחנק למוות. עכשיו נלמד מושג נוסף הנקרא אייג'ינג. אייג'ינג מתייחס להזדקנות הקשר בין האצטיל חולין אסטרז והחלך. את הקשר בין החלך לאצטיל חולין אסטרז ניתן להפריד באמצעות תרופות, אך באופן טבעי הוא לעולם לא ייפרד. במידה והקשר לא יופרד, הוא יזדקן ויהפוך לבלתי הפיך. גם לאחר מתן טיפול תרופתי, אי אפשר יהיה להפריד ביניהם. קצב ההזדקנות משתנה מחלך לחלך ויכול להימשך דקות עד ימים. אחרי שלמדנו את התהליכים הפיזיולוגיים המתרחשים בזמן חשיפה לחלך עצבים, אפשר להתחיל לדבר על הטיפול. בצה"ל קיים טיפול תרופתי מתקדם, אשר יכול להציל חיי נפגעים רבים. כדי לדעת איזו תרופה אנחנו צריכים לתת, קודם כל אנחנו צריכים להבין מה הבעיה. במנגנון פעולה של חלך עצבים ישנן 3 בעיות שונות הדורשות טיפול תרופתי. הבעיה הראשונה היא קשירת חלך עצבים לאצטיל חולין אסטרז. לבעיה הזו קיימים 2 פתרונות. הפתרון הראשון הוא מניעת הקשר בין האצטיל חולין אסטרז לבין חלך העצבים מלכתחילה. זה יקרה באמצעות כדורי פירודיסטיגמין, אשר נקשרים ל-30% מהאצטיל חולין אסטרז, ובכך מונעים את היקשרות החלך אליו. ברגע מתן הטיפול התרופתי המשלים,
הקשר הזה יתנתק, וכך גם לאחר חשיפה לחלך יוותרו 30% של אסטרזות שימשיכו לתפקד באופן תקין. החיילים מונחים ליטול טבליות אלה במצב כוננות 4, וכל טבליה מכילה 30 מיליגרם שיש ליטול כל 8 שעות מחדש. פתרון נוסף הוא פירוק הקשר בין החלך לבין האצטיל חולין אסטרז עוד לפני שהגענו לאייג'ינג. לשם כך קיימות התרופות TMB4 שנמצא במזרק TA או טוקסוגונין שנמצא באמפולה. הבעיה השנייה היא הרוויה של הסינפסה באצטיל חולין. הדבר הזה גורם להפרשות בלתי פוסקות ולהתכווצויות שרירים בלתי רצוניות עד רמת שיתוק רפא. הפתרון לבעיה הוא סיוע של חסם סינפטי תחרותי, כלומר התחרות על המקום של האצטיל חולין על הרצפטורים. התרופה הראשונה ממשפחה זו היא האטרופין, אשר מגיע במזרקים אוטומטיים או באמפולות לשאיבה ופועל על מערכת העצבים ההיקפית, כלומר על עצבי הפריפריה. תרופה נוספת הפועלת באותו מנגנון היא הבנקטזין, אותה אנחנו נמצא במזרקי טאב, TAB. תרופה מהווה חסם סינפטי תחרותי במערכת העצבים המרכזית, כלומר במוח, היא סקופולומין. היתרון שלה על האטרופין והבנקטזין היא היכולת שלה לחדור BBB, מחסום דם מוח. תרופה זאת נזריק לווריד או לשריר במינון של 0.25 מיליגרם לנפגע, המראה חסכים משמעותיים של מערכת העצבים המרכזית. תרופה נוספת שניתן לפצוע מפרקס או חסר הכרה הן ממשפחת הבנזודיאזפינים, אשר יפחיתו את הפעילות המוחית וימנעו נזק מוחי נרחב עקב הפרקוס. ישנן שתי תרופות אשר מבצעות פעולה זאת. דורמיקום או בשמה הגנרי מידאזולם וווליום או בשמה הגנרי דיאזפם. לחובש ישנו מזרק ווליום אוטומטי המיועד לפצועים מפרקסים או מחוסרי הכרה אשר חשודים להיות בעלי שיתוק רפא. מזרק שחשוב מאוד להכיר נקרא TA. TA מכיל את התרופות TMB4 ואטרופין. המזרק ניתן לכל חייל בצה"ל ולכל אזרח בישראל והוא מיועד להזרקה עצמית. כעת נלמד על מושג חשוב שנקרא אטרופיניזציה. אטרופיניזציה מתייחסת למצב שבו כמות האטרופין שהוזרקה לגוף מספיקה על מנת לחסום את פעולת החלך. נדע שהגענו לאטרופיניזציה במידה ולנפגע יהיה אור אדום, חם ויבש, יובש בריריות ושיפור במצב הנשימתי. חשוב מאוד שתזכרו שהרחבת אישונים איננה סימן לאטרופיניזציה. האישונים עשויים להישאר מקובצים גם לאחר שהגענו לאטרופיניזציה. בדיקת אטרופיניזציה תתבצע על ידי בדיקת קיום יובש בבתי השחי ובריריות וכן על ידי תקשורת עם הנפגע לבידוד נתיב אוויר פתוח. אטרופין שניתן במינון יתר או ניתן בהזרקת שווא עלול בעצמו לגרום להרעלה, הרעלה אנטי-חולינרגית. למרות שמדובר בסיבוך שהוא הרבה פחות בעייתי מהרעלת מזרחנים אורגניים, כדאי בכל זאת להכיר את סימניו. הסימנים הם יובש בפה, תחושת חום, דפיקות לב, פלפיטציות ואי שקט. במקרים חמורים במיוחד עלול הנפגע לפתח כאב בטן על רקע עצירת שתן. הסכנות במצב של הרעלת אטרופין הן מכת חום ופסיכוזה. חולי לב עלולים לפתח איסכמיה לבבית והפרעות קצב קטלניות. טיפול במצב של הרעלת אטרופין הוא קודם כל על ידי הפסקת הטיפול באטרופין, מנוחה, שתייה או עירוי נוזלים והמשך טיפול בהשגחת רופא. חשוב מאוד למדוד חום PR ולזהות מכת חום לפני שהיא תתפתח למצב מסכן חיים. בטיפול במתאר חלך עצבים בשטח, הציוד הדרוש לחובש נמצא בערכת צרף אבח לחובש, אותו יקבל מרופא היחידה או הגדוד בעת הצורך. הוא כולל בתוכו 20 מזרקי אטרופין אוטומטי, 3 פורפורות של אבקת פולר, פדי גזה וכרטיסיות טיפול. ישנם 3 עקרונות לטיפול בנפגע בשטח, שחשוב מאוד שאנחנו נזכור. קודם כל, וידוא קבלת TA של הנפגע. נזכיר כי זהו מזרק אישי שהנפגע מזריק לעצמו. לאחר מכן, בדיקת סימני אטרופיניזציה. במידה ולא קיימים, הזרקת מזרק אטרופין אחד. זכרו שבכל 20-30 דקות יש לבדוק אם קיימים סימני אטרופיניזציה. אם הם לא קיימים, מתן אטרופין נוסף. העיקרון השלישי הוא ביצוע הטיפול תוך כדי שמירה על מיגון מלא של החובש והפצוע. כעת נדבר על מיון הנפגעים. נפגע מהלך יוגדר כנפגע קל, נפגע שוכב ונושם יוגדר כבינוני
ונפגע שוכב ולא נושם יוגדר כקשה. פצוע הסובל מפגיעת חלך ובנוסף מפגיעה קונבנציונלית, יוגדר כנפגע משולב. קדימויות הגישה מתייחסות לחשיבות הטיפול והפינוי לפי הסדר הבא. תחילה, נפנה לפצועים משולבים, אחריהם לבינוניים, לאחר מכן קשים ולבסוף לפצועים קלים. עכשיו ניתן מספר דגשים לטיפול במתאר אבח. קודם כל נדגיש שאסור להנשים ללא אמבו בשביל למנוע פגיעה במטפל עצמו. שנית, במידה ונפגע החלך לא ישתמש במזרק ה-TA האישי שלו, יש להזריק אותו לפני האוטרופין האוטומטי. אין הגבלה לכמות מזרקי האטרופין אוטומט שניתן להביא לפצוע, כל עוד בסוף הוא מגיע לאטרופיניזציה. כמובן שנעדיף לתת לו את התרופות במתן ורידי, על מנת שהן יפעלו מהר יותר. את זה אנחנו נוכל לבצע בתאגד אבח. האטרופיניזציה בתאגד אבח תיבדק כל 5 עד 10 דקות, בשונה מהשטח, שם זה ייבדק כל 20 עד 30 דקות. לסיכום, אבח הינו מיתר מיוחד ומאתגר, כיוון שמדינת ישראל מעולם לא התמודדה עמו. ברמת השטח, הראשון שיגע בפצוע הינו חובש המחלקה, ועל כן הוא חייב להכיר את כלל התרופות והטיפולים העומדים לרשותו, וכיצד יש להשתמש בהם. חובש שאינו בקיא באבח ואינו יודע כיצד לטפל בפצוע, הוא חובש שלא יוכל להציל חיים. עד כאן שיעור חלך עצבים. נתראה בשיעור הבא. בהצלחה!